לך וערב טוב. בדרך כלל, רוב בני האדם בעולם נושאים איתם במשך החיים משקעים שונים כתוצאה מחוויות שעברו בעבר, כתוצאה מתקופות קשות שעברו. לעתים מדובר אפילו בחוויה חד פעמית, כגון השפלה קשה או אובדן, והצלקת שנוצרה בלב זה סוג של משקע שמלווה את האדם. לעתים מדובר בתקופה קשה, בגיל ילדות, בגיל מאוחר יותר, והמשקעים האלה גורמים לא פעם לחסימות רגשיות, אפילו לאובדן ביטחון עצמי במקומות שכן צריכים להרגיש בנוח, וכן על זה הדרך. אדם שעובר חוויות כאלה בדרך כלל מרגיש שמה שיהיה זה לא מה שהיה לפני. עברתי כעת למסלול חיים חדש, מאוד קשה לי, הפכתי להיות בן אדם אחר, מה אני יכול לעשות? כשמתבוננים בימים האלה, ימי ספירת העומר, מקבלים הדרכה מבורא עולם איך לצאת ולסלק את כל המשקעים שיש בלב, להשתחרר מהם, להתחדש שוב ולהיכנס למסלול חיים של נפש בריאה, של רוגע, של שלווה, של שמחת חיים, על אף כל החוויות והקשיים שיצרו את אותם משקעים. כשבוחנים מה קרה בעצם לעם ישראל במצרים, הרי הקשיים שהם עברו הם בלתי נתפסים. עינו אותם, העבידו אותם, שללו את חירותם, לקחו את ילדיהם, הטביעו את ילדיהם ביאור. כל מי שעובר חוויה כזו, זה צלקת לכל החיים. בתורה נאמר, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, ובכל עבודה בשדה. עבודת פרך העבידו אותם. הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו שיודיע לעם ישראל, אני רוצה להוציא אתכם ממצרים ולקחתי אתכם לי לעם. האם אתם מוכנים להיות העם שייצג אותי בעולם? אתם מזרע אברהם, יצחק ויעקב, אנשים שמסרו נפש עבורי. ואני מחפש עם שייצג אותי בעולם, האם אתם מוכנים? אבל יש לי תנאים, אתם לא תוכלו להתנהג כפי שהתנהגתם עד עכשיו, לאכול מה שרוצים, להתחתן עם מי שרוצים. אלא ברגע שאתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, יש לי גם דרישות. אתם מוכנים? עם ישראל השיבו שכן. נעשה ונשמע. הוציא אותם ממצרים, רוצה לתת להם את התורה, אבל כשמתבוננים רואים שקבלת התורה לא הייתה למחרת יציאת מצרים, אלא במשך 50 יום, וספרתם לכם ממחרת השבת. שבת זה היום הראשון של פסח, החג הראשון של פסח, ששובתים בו ממלכה, לא שבת רגילה. וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, 7 שבתות ממות תהיינה. 7 שבועות. עם ישראל, במשך 7 השבועות האלה, כל יום סופרים, היום 1 לעומר, 2 לעומר. ביום 50 קיבלו את התורה. למה לא מיד? יצאו ממצרים, מיד אפשר לערוך את הטקס הגדול, וכמו חתונה. הרי כשיצאו ממצרים היה בבחינת האירוסין, והרסתיך לי לעולם נאמר בתנ״ך, מעמד הר סיני בבחינת החופה. למה צריך להמתין 50 יום? כי הקדוש ברוך הוא לא רצה לתת תורה לעם שהוא שבור בנפשו, לעם שהוא נמצא עדיין עם כל המשקעים של מצרים, עם שלמד מהמצרים איך להתנהג. בהגדה של פסח אנחנו אומרים, ויראו אותנו המצרים ויענונו. בעברית היה צריך להיות כתוב שם, ויראו לנו המצרים ויענונו. שם כתוב, ויראו אותנו המצרים. אחד הביאורים שם, הפכו אותנו לרעים. כמו שבתקופת השואה, היו אנשים שנכנסו ומרוב מצוקה הרגישו, אני מתחיל להתנהג בפראות, זה לא אני. כך ויראו אותנו המצרים, מהעינויים שעינו אותנו, הפכו אותנו לאנשים רעים. התחלנו להזיק אחד לשני, להציק. אי אפשר לתת בצורה כזו את התורה, צריך קודם כל לצאת מכל המשקעים האלה. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, תתחילו ספירה של 50 יום. בספרי קבלה כתוב שבכל יום מהחמישים האלה בזמן הספירה יצאו
משער טומאה אחד ונכנסו לשער קדושה. יש 50 שערי טומאה, 50 שערי קדושה, כך על פי תורת הקבלה. מה זה יצאו, נכנסו? לא פיזית. כוונה מבחינה רוחנית, הם הרגישו, השתחררנו מהלכלוך הזה שהיינו שם. אבל יש עוד סוג של לכלוך, ביום השני השתחררנו גם מזה. וכך הסירו את כל המשקעים עד שהגיעו ליום מתן תורה. השאלה איך זה עבד? צריכים ללמוד משם איך זה עבד כדי ללמוד לעצמנו איך משתחררים ממשקעים. ראשית נשאל שאלה. בדרך כלל, אדם שמקבל מכתב מודיעים לו, זכית במיליון שקל בלוטו. הוא מאוד מרוצה. מתי אני מקבל את הפרס? כתוב שם תבוא עוד 50 יום. והוא מתחיל ספירת העומר כדי לקבל את הפרס. איך הספירה שלו? בדרך כלל הוא סופר, נשארו 50 יום. למחרת הוא אומר נשארו 49 ימים, 48 ימים. ואנחנו איך סופרים את העומר? בדיוק הפוך. היום אחד לעומר, היום שניים לעומר. כשמצפים למשהו, הספירה צריכה להיות מהמספר הגדול וללכת, כי ממתינים, מתי יבוא היום הגדול הזה? חייל מייחל היום שישתחרר מהצבא. איך הוא סופר את הימים? נשארו שבועיים, נשארו שלוש, וכן על זה הדרך. וכאן הספירה היא תמוהה. אנחנו סופרים לא כמה נשאר, אלא כמה עבר. אבל ההסבר הוא על פי היסוד שהזכרנו עכשיו. ספירת העומר, הספירה הזו נועדה לא רק ספירה סתם של ימים, אלא שחרור, משל למה הדבר דומה. במקרה של הלוטו, אז באמת הספירה היא מהמספר הגדול למספר הקטן. אבל נתאר לעצמנו, אם אומרים לאדם, אתה רואה את המחסן הזה? בסוף המחסן, מאחורי כל הסקים של החול הכבדים שנמצאים כאן, מסתתר אוצר. תגיע לשם, האוצר הזה שלך. והוא מתחיל לסלק את הסקים. איך הוא סופר? הוצאתי סק אחד, מתוך 50, הוצאתי עוד סק, סילקתי את הסק השלישי, סילקתי את הסק הרביעי. כי כשמדובר בשחרור ממשקעים, ואז מגיעים לתוצאה מסוימת, הספירה היא הפוכה. אני סופר מכמה השתחררתי, מכמה התנקיתי. זה בעצם מה שהיה בספירת העומר, עם ישראל יוצא, בכל יום ידעו, השתחררנו ממטרד אחד, השתחררנו מאוד משקע, מאוד קלקול. אבל השאלה איך, איך משתחררים? הרי סתם לומר השתחררתי, זה לא עובד בצורה כזו. איך באמת משתחררים? אחד מגדולי החוקרים של נפש האדם במאה השנים האחרונות, הוא ויקטור פרנקל המפורסם, מייסד שיטת הלוגותרפיה בפסיכותרפיה. כידוע יש פסיכולוגיה, שזוהי תורת הנפש. יש פסיכותרפיה, שזהו הטיפול בנפש. פסיכו, נפש, לוגיה, תורה. פסיכולוגיה, תורת הנפש. פסיכותרפיה, תרפיה זה טיפול, כלומר טיפול בנפש. הוא יסד שיטה שנקראת לוגותרפיה, לוגו מלשון לוגיקה, מלשון לוגוס, כמו בפסיכולוגיה, המילה האחרונה, כאן זו המילה הראשונה, שעניינה חיפוש משמעות, לצקת תוכן, להשתמש במחשבה כדי להגיע לריפוי, להגיע לטיפול נכון. בניגוד לדעתם של פרויד ושל אדלר, שטענו שעיקר השאיפה של האדם היא יותר, נקרא לזה, עניין סביבתי ששייך לענייני העולם הזה, יותר חומרי. פרויד דיבר על כך שהאדם שואף להנאה, זה בעצם המרכז בחיים, הוא דיבר על האיד, על האגו ועל הסופר אגו, כשהוא מדבר על כך שבעצם עיקר השאיפה של האדם להנות. האדם רוצה להתענג, זוהי גישתו של פרויד ועל כך הוא ביסס את הפסיכולוגיה שלו. לעומתו, בא אדלר, הוא גם התבסס על חוקר לפניו בשם ניטשה, הוא טען שעיקר השאיפה של האדם, שזה בעצם מה שיעשה לו את הטוב בחיים, זהו דווקא חיפוש הכוח, השאיפה לכוח, השאיפה למעמד חברתי, להיות אדם מאוד משפיע על החברה. זה הדבר המרכזי בחיים. בא אדלר וטען שזה לא נכון. השאיפה המרכזית של האדם, הדחף הכי עמוק, הכי פנימי שיש לאדם, זהו דווקא חיפוש המשמעות. משמעות לחיים. ברגע שהאדם יוצק תוכן לחיים, מקבל משמעות, לא מעניין אותו לא ההנאה ולא החברה ולא הכוח כדי להשפיע בחברה, אלא המרכז שמניע את הכל
זהו דווקא העניין הזה, חיפוש משמעות לחיים. פרנקל חיבר ספר שנקרא האדם מחפש משמעות, ספר שתורגם להמון שפות ונמכר עד היום ב10 מיליון עותקים ברחבי העולם, בסך הכל תוך כמה עשרות שנים. הוא עצמו עבר את כל מאורעות השואה. הרי שלושתם היו יהודים, גם פרויד, גם אדלר וגם פרנקל היו יהודים. אבל הוא עבר את השואה, יאמר לשבחו שהוא עמד בניסיון לא פשוט. הוא היה נחשב רופא בכיר בווינה שבאוסטריה, והיו לו אשרות כניסה לארצות הברית, הוא יכל לברוח, כשהנאצים השתלטו הוא יכל לברוח. אבל כדי לא להשאיר את הוריו לבד, הוא נשאר איתם ונשלח יחד איתם למחנות ההשמדה, הוא הגיע לאושוויץ, עבר שם תקופה קשה. בספר שחיבר, הוא מספר על מה שהוא חווה, הוא הגיע למחנה ההשמדה, הוא הגיע כרופא, כאיש מדע, כאדם מבין עניין, ושם הוא חיזק יותר את התיאוריה שהתחילה אצלו לפני כן, שבעיקר מה שיש לאדם בחיים, זוהי דווקא המשמעות. אנשים שעברו שם בשואה, סבל נורא והיום, ולא יכלו לשרוד יותר וקרסו, לעומתם היו אנשים אחרים שעברו את מה שהם עברו, אבל היה להם חלום, הייתה להם תקווה. אני שואף להגיע למשהו. הוא מעיד על עצמו שמה שהוא הצליח לשרוד את כל המאורעות של השואה, רק משום שהייתה לו שאיפה, כשאני אצא מכאן, אני חייב לשחזר את הספר שחיברתי ועבד לי. היה לו חלום כזה, יש ספר שחיברתי והוא כעת לא איתי, אני חייב לכתוב אותו בחזרה. וכל פעם בזמנים קשים, השאיפה הזו לעתיד, החלום הזה, יש לי תכלית בחיים, יש לי משמעות בחיים. הוא טוען שלכל אדם יש את המשמעות האישית שלו, לכל אדם יש את הייעוד הפרטי שלו. ואת זה הוא אומר, אי אפשר לקחת מהאדם בשום פנים ואופן. גם כשאותם חיות אדם שם במחנות ההשמדה שלטו בגופם של היהודים, הכתיבו להם מה לעשות, אבל לכל אדם יש חירות מחשבתית שאף אחד לא יכול לקחת לו את החירות הזו, שזה בעצם הרצון הפנימי, השאיפה הפנימית להגיע למשהו. יש לי יד, אני חי בשביל משהו, ואת התכלית הזו אף אחד לא יכול לקחת מהאדם. כשמתבוננים בעתיד ויש חלום לקראת העתיד, יכולים לעבור את כל התקופות הקשות, כי יודעים שיש משמעות ויש תכלית לחיים, אני חי למען משהו. זו הסיבה, הוא אומר, שרואים היום המון אנשים בעולם שלכאורה יש להם הכל. אתה רואה אדם שמבחינה חומרית הוא בעל אמצעים, חי טוב, לא חסר לו שום דבר, אבל אם אין לו משמעות לחיים, אם אין לו בשביל מה לחיות, האדם הזה מגיע לשעמום, מה שהוא, פרנקל קורא לזה ריק קיומי. לשעמום הזה הוא קורא סוג של ריק קיומי, שזה מוביל לכל הצרות הכי גדולות בחיים. לדיכאון, להתמכרויות, לתוקפנות. המשולש הזה של הדיכאון, התמכרויות ותוקפנות, פרנקל טוען שזה בא מתוך השעמום שרווח דווקא בעידן המודרני, כשיש לאנשים מבחינה חומרית את כל האמצעים, אבל אין להם בשביל מה לחיות. אז הם מגיעים למצב של אותו ריק קיומי כפי שהוא מגדיר, ומכאן מתחילה הידרדרות לכל הצרות. לעומת זאת, כאשר יש משמעות לחיים, כל אדם צריך לצק את תוכן, אני חי בשביל משהו. גם כשקשה לו, הוא מצליח להתמודד, מצליח להתגבר, כי הוא חי למען משהו, יש לו את אותה תכלית. זה בעצם היסוד שהיה ביציאת מצרים. עם ישראל נמצא במצרים, עברו שעיבוד קשה ביותר. הם יוצאים ממשקעים נוראיים, עברו סבל בגוף, בנפש, אבל הם צריכים להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, להיות הנציגים של הקדוש ברוך הוא בעולם. התפקיד של עם ישראל לשמש כאור לגויים. מה פירוש אור לגויים? כמו מלך שלא דורש מכל אזרחי המדינה להתנהג בהנהגות של מלכות, אבל הוא מכשיר את ילדיו, את בני משפחתו, הוא אומר להם, אתם תשמשו דוגמה אישית לכל האזרחים כשרוצים לראות מה זה שלמות של בן אדם, שיסתכלו עליכם ויאמרו, זה בן אדם, זוהי שלמות אנושית שהאדם יכול להגיע אליה. כך אומר הקדוש ברוך הוא, אתם צריכים לייצג את שלמות האדם, שכל אזרחי המדינה שלי,
רומות העולם הם אזרחי מדינת האלוקים. הוא מלך העולם, וכתוב במשנה, חביב אדם שנברא בצלם. אבל עם ישראל צריכים לשמש כדוגמה של הנהגה, של מלכות, של רמה אחרת לחלוטין. איך אפשר לקחת עם של עבדים ולהרים אותם משפל המדרגה לשיא השיאים? הוא אומר להם, תתחילו את ספירת העומר. אבל איך נשתחרר? אתם יודעים להיכן אתם סופרים? ביום החמישים אתם מקבלים ממני, מבורא העולם, את הספר שאפשר להגדיר אותו כספר הוראות יצרן, ספר ההדרכה, עם כל סודות הבריאה מהצד הרוחני שלהם. אדם שמסתכל על המצוות מזווית נכונה, מה הם בעצם המצוות שבתורה? גילוי סודות הטבע שבבריאה מהצד הרוחני. למשל, אנחנו מעצמנו לא היינו יודעים כיצד לייצר מקום טבילה שהוא ברמה שונה לחלוטין מאמבטיה של בית, מה שנקרא בשם מקווה, שהיום יש מחקרים בצילומי הילה שרואים שלאחר טבילה צבע ההילה משתנה. או על אותו משקל לגברים יש את התפילין, כמו נקרא לזה אנטנה כזו, שכשגבר מניח על ראשו ועל זרועו כנגד המחשבות וכנגד הלב, מקום הרגשות, אז הוא מתחבר לאור האלוקי, מזרים לתוך הנשמה. אלה גם דברים שהיום המדענים מתחילים בכלים החדשים שיש להם לגלות שיש בזה משהו. אנחנו לא היינו יכולים לדעת איך מייצרים מכשיר כזה שיש לו השלכות רוחניות. אז אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, תדעו, בעוד 50 יום אתם מקבלים את הספר שלי של בורא עולם, ובו יש לכם את כל סודות הבריאה מהצד הרוחני, ספר הדרכה איך להיות מאוזנים בהנאות החיים, שלא להקצין יותר מדי אחר החומריות, ומצד שני גם לא לפרוש בקיצוניות עד שהאדם מגיע לשיממון נפש, אלא להיות מאוזנים. עם ישראל מרגיש, יש עכשיו בשביל מה לחיות. אנחנו נגיע ליום הגדול הזה, נקבל את הספר, הם מתחילים ספירת העומר. אבל אומר להם הקדוש ברוך הוא, אל תספרו את הימים כמה נשאר לכם. כי אתם חייבים לסלק את הסקים, את המטענים, את אותם משקעים שיש לכם שם ממצרים, לכן היום אחד לעומר השתחררנו. יצאנו משער אחד של חיסרון, נכנסנו לשער של מעלה. וכן על זה הדרך עד שהגיעו ליום החמישים. מבחינה מעשית, איך הדברים באים לידי ביטוי? אנחנו עכשיו לא יצאנו ממצרים ולא אמורים לקבל את מעמד הר סיני בפועל. יש את המען שהמקובלים אומרים שכל שנה כשמגיע אותו תאריך יורד שפע לעולם מען אותה שנה. אבל מבחינה מעשית, אדם שאומר, תשמע, אני פגוע, אני מרגיש שיש לי איזושהי צלקת בלב, חוויתי אובדן, חוויתי אלבון, ואני נושא את זה איתי, קשה לי להשתחרר מזה, איך אני יוצא? יש שני מסלולים כיצד לצקת משמעות ועל ידי כך לצאת מתוך אותם, נקרא לזה, משקעים או אפילו תסביכים שיש לאדם בתוככי נפשו. האחד, השאיפה לעתיד. השני, מה הטוב שהיה במה שנראה לי כקשה. נסביר את הדברים. אספר מעשה שהיה, שראיתי בעיניי. כשהייתי ילד, בכל ליל שבת, כשהיינו מסיימים את התפילה בבית הכנסת ויוצאים, הייתה אישה מאוד מבוגרת, ישישה, ממש ישישה, שהייתה עומדת עם שני הגרטלים של צמחי בוסם, על האחד מברכים בורא עצה בסמים, על השני בורא עשבה בסמים, כל מתפלל שיצא, היא הגישה לו, ביקשה שיברך, והיא הייתה עונה אמן. כך במשך כמה וכמה שנים. לאחר מכן עברתי ללמוד בישיבת פורת יוסף, כבר לא הייתי כל כך באזור הבית וכן הלאה. 20 שנה לאחר מכן, אולי יותר מ-20 שנה, הייתי כבר נשוי, אחד מאחיי משמש כדיין וגם רב של בית אבות. אז כשהייתי בירושלים, הייתי מתפלל איתו ביחד בבית האבות שם. והנה אנחנו יוצאים מהתפילה בליל שבת, אני רואה אותה עם שני הגרטלים, והיא עדיין ממשיכה במנהגה שם באותו בית אבות. אני הייתי בטוח שמזמן היא כבר בעולם האמת, ואני רואה אותה חיה וקיימת ורצה ופעילה, גם מאוד זריזה. היא לא הולכת כמו אישה מבוגרת, היא רצה מלאה חיות, שמחת חיים. אמרתי לאחי, כשיצאנו משם, מאוד שמחתי לראות אותה. הוא אומר, תדע לך שכל השבוע היא חיה רק בשביל הרגעים האלה. כל השבוע היא ממתינה, מתי יגיע ליל שבת, ואני אמתין עם שתי הגרטלים שם ליד בית הכנסת, לשמוע את האנשים מברכים, עצה בסמים, עשבה בסמים, וזה מה שנותן לה את החיות. אומר, אני בטוח שרק בזכות זה היא כבר למעלה מגיל 100 ועדיין בריאה. כל אדם יכול לקחת לעצמו סוג של פרויקט אישי.
שהוא אומר לעצמו, אני עושה המון דברים, וודאי עשיתי המון דברים בחיים, הרבה דברים מועילים, עזרתי להרבה אנשים, יש לי משפחה, כל אדם, ודאי, מי לא עשה הרבה דברים יפים ונפלאים בחיים. אבל להתמקד בסוג של פרויקט שהאדם מתחבר אליו ולומר, את זה אני רוצה לעשות. סיפר לי תלמיד חכם שבבית הכנסת שהוא מתפלל, אדם מאוד מבוגר, למעלה מגיל 80, בכל ערב מסתובב בבית הכנסת, אוסף את הספרים שאנשים סידורים או ספרים שאנשים למדו והתפללו, מחזיר לספרייה. הוא תמיד בודק, יש איזה סידור שהתחיל להיקרא, לוקח אותו אליו הביתה, בסבלנות, מדביק, תופר, מחזיר לבית הכנסת כדי שהסידור יישאר תקין ויוכלו להתפלל. זה פרויקט חיים שלו. אדם מבוגר, אבל יש לו בשביל מה לחיות. יש אנשים אחרים שיוצאים להתנדב בבתי חולים, עוברים בין המיטות. האחיות בבתי חולים, כמה זמן יש להם? היום כל אחות ממונה על כל כך הרבה חולים, עושות עבודת קודש, חסד גדול, אבל לא תמיד יכולות לעמוד. יש אדם, יצא לפנסיה, או אפילו לא, גם בתקופת העבודה, אבל יש לו ימים שהוא יודע, יום בשבוע אני יכול להרשות לעצמי כמה שעות, יוצא לפעילות התנדבותית, עובר בין המיטות בבית החולים, מחייך לאנשים. אפשר לעזור משהו, אתה צריך משהו, את צריכה איזה עניין, לעזור. זה נראה לכאורה שהאדם הזה תורם לאחרים, בפועל הוא תורם לעצמו יותר מלכל אדם אחר. כשיש פרויקט בשביל מה לחיות, אפילו בדברים קטנים, קל וחומר בפרויקטים גדולים, שהאדם מציב לעצמו, אני רוצה להקים ארגון חסד שיעזור למשפחות נזקקות. למה לא? אדם יכול לפתוח עמותה, לוקח כמה חברים שהעניין אכפת להם, אוספים או מצרכים או ממון, כל אחד לפי יכולתו, מחלקים למשפחות נזקקות. כשיש לאדם משמעות לחיים, הוא יודע בשביל מה אני חי, יש לי בשביל מה לקום בבוקר. אדם כזה גם משתחרר מהמשקעים של העבר. כי הוא יודע, נכון, אז היו קשיים, היו צרות, אבל העולם צריך אותי היום. אני לא חי רק לעצמי, אני חי למען משהו. יש לו תכלית לחיים. אני מדבר אפילו ברמה הפשוטה. קל וחומר אדם שמבין שהתכלית של החיים, כמו שאומרת המשנה באבות, העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. כלומר, גם במישור האישי שלו. הוא יודע כל יום שהוא חי בעולם. יש אנשים שמרוב שעימום כבר לא יודעים, בשמה, מה יש לי לעשות יותר בחיים? מאבדים טעם בחיים. כמה פעמים שאלו בהרצאות, מדוע יש ביהדות הקפדה על שמירת בריאות הגוף? הרמב״ם בספר הלכותיו כותב שהאדם צריך לאכול דברים בריאים ולהתעמל בכל יום ולפנות את הגוף שלא יצבור פסולת, נותן הדרכות של בריאות בספר הלכות. וזה נראה מוזר, נכון, הרמב״ם היה רופא, אבל אם הוא היה חיית, אז היה מכניס לספר ההלכות איך תופרים בגדים? מה זה שייך להלכות? אבל הרמב״ם עצמו כותב בתחילת ההנהגה הבריאותית שלו, הועיל והיות הגוף שלם מדרכי השם יתברכו. כלומר שהגוף יהיה בריא ושלם וחזק, זה חלק מעבודת השם. כי ככל שמאריכים ימים יותר בעולם הזה מתוך בריאות, אתה מרוויח עוד יום שאתה יכול לקיים עוד מצוות, לעשות עוד חסדים, עוד הנחת תפילין, עוד ברכה על מה שאוכלים, עוד שבת, עוד יום כיפור. זה מה שכותב רבנו בחיי בספר חובות הלבבות. הוא כותב שהצדיקים מצפים למוות, אבל נשמרים ממנו. לכאורה, תרתי דסתרי, מה פירוש הדבר? הוא מסביר כך, כל החיים בעולם הזה נועדו לבנות את העולם הרוחני, וכשאדם מגיע לעולם האמת, מקבל את שכרו בהתאם למעשיו. הרי כל הנאות העולם, המקובלים אומרים, כל הנאות העולם ביחס להנאות של חיי העולם הבא, זה כמו שניקח אוקיינוס מים אינסופי, ונטפטף טיפה אחת לכדור הארץ. זה בעצם כל ההנאות שכל האנושות נהנים בעולם, זה טיפה אחת מתוך אוקיינוס אינסופי של העונג האמיתי שיש בעולם האמת. יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה, כך אומרת המשנה. אדם שחי בצורה כזו, אומר רבנו בחיי בחובות הלבבות, הרי האדם הזה מצפה ליום של קבלת השכר. אדם שעובד חודש שלם, הוא יודע אני עובד, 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 כל יום 8-10 שעות, כדי שיגיע אותו יום ואז נקבל את השכר, בשביל זה הוא עובד. אז לכאורה אם כך, היה עדיף למות יותר מהר. כי כך מקבלים את השכר יותר מהר. אומר רבנו בחיי, הצדיקים מצפים למוות, כי הם יודעים שזה יום קבלת השכר, אבל נשמרים ממנו.
משתדלים שזה יהיה כמה שיותר מאוחר. משל למה הדבר דומה? אדם שניגש אליו, הוא מובטל, ניגש אליו חבר, עשיר גדול, אומר לו, תשמע, אני חייב עזרה, אני מוכן לשלם לך $1,000 ליום. אתה רוצה לעבוד אצלי? 8 שעות כל יום? ודאי, $1,000 ליום, בשמחה. בוא ידע שהוא אדם נאמן, עובד אצלו גם בנאמנות, אבל הוא אומר לו, אני צריך אותך לחודש אחד בלבד, ל-30 יום. יש לי איזה שיפוץ לעשות, שאתה יודע לעשות, תבוא. יומיים לפני סיום החודש, הרי הוא מצפה ליום הזה, שנגיע ליום החודש ונקבל את ה-$30,000 על 30 ימי עבודה. יומיים לפני, אומר לו המעביד, אתה שם לב שלא סיימנו את המלאכה, אני אצטרך אותך כאן עוד 3 ימים. אתה מוכן לעבוד עוד 3 ימים, אבל המשכורת תתאחר ב3 ימים? מה הוא יענה? ודאי, עוד 3 ימים, עוד 3,000, איפה אני אשיג דבר כזה, עוד $3,000? אז בסדר, נתאפק עוד כמה ימים. כך בדיוק הצדיקים יודעים שהיום של הפטירה מהעולם הוא לא יום עצוב, הוא לא יום של אסון. במזמור אשת חיל מי ימצא, המזמור המפורסם. ידוע שהוא כתוב בספר משלה. משלה הוא ספר של משלים. המיוחד בספר משלה שהמשל עצמו הוא אמיתי מצד עצמו, כאילו שהוא לא משל. המשל עצמו כאילו לא משל, הוא אמיתי. אבל יש לו גם נמשל. למשל במזמור הזה אשת חיל מי ימצא, המשל הוא אמיתי. הוא מדבר על אשת חיל המיוחדת שהיא דואגת לבני ביתה, ובתה קום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה, בטח בלב בעלה ושלה לא יחסר, כל השבחים שיש לאשת החיל. אבל זה משל שהוא אמיתי. הנמשל שלו זוהי נשמתו של הצדיק. אשת חיל מי ימצא, מי זוכה לנשמה כזו שיודעת לבחור בדרך נכונה, ללכת בדרך אמת, ותקום בעוד לילה, אם צריך ללכת לבית הכנסת להתפלל וצריך לקום יותר מוקדם, אז הוא יקום, דואג לבני ביתו, שהוא בסדר מכל הבחינות. בין השאר כתוב שם, ותשחק ליום אחרון. מה זה ותשחק ליום אחרון? איזה אדם צוחק על היום האחרון? היום האחרון הוא יום מאוד לא נעים. אבל הפירוש הוא, כשבאים לאדם ברחוב ושואלים אותו, אתה יודע שיום אחד אתה תעזוב את העולם ואתה תלך לעולם הבא? הוא מרגיש שלא בנוח, נכון? אני יודע שאני אמות, אבל למה אתה צריך להגיד לי את זה? לא נעים. אבל כשבאים לאדם צדיק, נניח אדם שהיה בעל הרב יצחק כדורי, זכר צדיק לברכה, כשהיה עדיין חי בעולם, ואומר לו, כבוד הרב יודע שיום אחד כבודו ימות, איך הוא היה מגיב? הוא היה מחייך. מה ההבדל בין שני אלה? אדם שיודע שהעולם הזה הוא פרוסדור בפני העולם הבא, אז הוא ותשחק ליום אחרון. נשאל אותו, אז כבודו רוצה למות בגיל 106, כמו שהוא נפטר בסוף, או שרוצה יותר מוקדם, כי לקבל את השכר. ודאי שהוא יענה, אני רוצה להאריך ימים יותר. למה? כדי לצבור לעצמי עוד זכויות ועוד אוצרות, ועוד כך להגיע לעולם האמת. נמצא שאדם שחי בעולם, אבל הוא יודע מה התכלית, מה הייעוד שלו בעולם. אז אמרנו, יש שני סוגים של ייעודים. יש ייעוד בטווח הקצר, שהוא קובע לעצמו, יש לי מחר בבוקר בשביל מה לקום, מחכים לי שם חולים בבית החולים, אני צריך לעודד אותם. יש אנשים בבתי אבות, שבני המשפחה לא פנויים לבקר אותם יום-יום, אבל מי שיכול להרשות לעצמו לבקר בבית אבות, לשבת עם אנשים מבוגרים, לשמוע אותם, לשאול אותם אם צריכים משהו, לעזור להם, זה חסד שאי אפשר לתאר. בכלל, יש פה חבר'ה צעירים, תמיד אני אומר לצעירים, אם יש לך סבא או סבתא בבית אבות, תמצא את הזמן לבקר אותו. אל תסמוך רק על ההורים ועל הדודים שמבקרים. לבקר אותם. כמה הסבא או הסבתא שמחים כשהנכד או הנכדה מגיעים. וכשמבקרים אותם, לא להגיד שלום וללכת, אלא לשבת ולומר, סבתא, צפרי לי על הימים ההם שעלית לארץ. איך היה אז? שתפי אותי בחוויות שלך. אני בחור צעיר, תני לי עצות לחיים. כמה חוכמת חיים אפשר לקבל מאנשים מבוגרים? אנשים מבוגרים הם מלאי תוכן, מלאי חוכמה, רק לפעמים לא מדברים כי הם מרגישים, הצעירים עושים שטויות עד שילמדו ייקח להם זמן. אבל אם אני אדבר לא ישמעו לי. אבל אם הצעיר בא ואומר, סבא, סבתא, תלמדו אותי חוכמת חיים, והם ישתפו ויספרו, זה גם חסד למבוגר שיש לו עם מי לדבר, יש לו עם מי לשוחח, גם הוא מרגיש, אני תורם, אני עדיין שווה. וגם האדם עצמו שמגיע לבקר, גם אם לא מדובר בקרובי משפחה, יש בזה דבר גדול. כך כל אדם צריך לחפש לעצמו, הן את הייעוד הפרטי שלו, והן את הייעוד הכללי של תכלית החיים. אבל יש עוד נקודה אחת,
של השעות של הסבל עצמו. יש את הקשיים של הסבל עצמו. דיברנו עכשיו על שחרור ממשקעים שכבר היו. אז כשאדם מסתכל על העתיד, אז הוא אומר, יש לי בשביל מה לחיות, מה שהיה, היה, נכנס לדף חדש, ופה כדאי לציין עוד נקודה. יש כאלה שיגידו, תשמע, קל להגיד את זה. אבל המשקעים שיש לי הם כל כך קשים, עד שאני לא מרגיש שבאמת העתיד הזה יכול לשחרר אותי מהם, להרגיש. אבל זה לא נכון. ברוב המקרים זה לא נכון. אם נשאל את האדם הזה, בסדר, יש לך משקעים, פגעו בך ואתה מאוד כעוס ומאוד כאוב, אבל תאר לך שבוקר אחד אתה קם, מקבל שיחת טלפון, ואתה שומע שם קול של מישהי שאומרת לך, אתה עומד או יושב? אני עומד. לא, אז תשב קודם. טוב, ישבתי. ואז היא מודיעה לך, תדע, שזכית בווילת פאר בקיסריה, רכב אמריקאי מפואר צמוד, פלוס 50 מיליון שקל לבזבוז. אתה בודק, זה אמיתי. באמת זכית. איך האדם הזה ימשיך את הסדר יום שלו? הוא יושב ויגיד לו, יש לי משקעים, חמותי פגעה בי לפני שנתיים. זה עכשיו מה שמעניין אותו? הוא עכשיו, בוא נראה איך אני ממשיך הלאה, תראה מה יש לי כאן. אני נכנס למסלול חיים חדש. כלומר, יש לאדם את כוחות הנפש להשתחרר, נקרא לזה, מהקטנוניות. לפעמים זה לא קטנוניות, לפעמים באמת הוא מדובר במכות חזקות. אבל יש לו את כוחות הנפש לפתוח דף חדש ולדהור קדימה בחיים. רק צריך להשקיע בדבר, וכמו שראינו, זה דבר שהפסיכולוגים עדיין לא גילו, כמה זמן נדרש לאדם להשתחרר ממשקעים, התורה אומרת 50 יום. יצאו ממצרים עד מתן תורה 50 יום. בכלל, בתורת הקבלה ידוע ש-49 ו-50 זה סוג של עליית מדרגה. כל שבע זה כמו ספירלה. כשעושים שבע הקפות סביב הספר תורה, לא מדובר, אנחנו פיזית רואים שחזרנו על אותו מעגל, אבל מבחינה רוחנית עלינו קומה, כמו בטיפוס במעלה ההר. כך שבע שבועות תספור לך, הזוהר הקדוש אומר, כשבעל רוצה להתקרב לאשתו, היא סופרת שבעה ימים ואחר כך תובלת. כשעם ישראל יצא מטומאת מצרים, והיה צריך להתקדש ולהגיע לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, היה צריך שבע שבועות, אלה שבעת השבועות האלה, לכן התבילה במקווה לגברים בדרגה הכי גבוהה בשנה, זו התבילה על פי תורת הקבלה, בליל חג השבועות בזמן עלות השחר. הרי לומדים כל הלילה, נוהגים כך להישאר בתי הכנסת, לומדים תורה כל הלילה, עלות השחר טובלים במקווה, לגברים זה שיא השיאים, לאחר שבע השבועות של שבע המדרגות האלה. הרמב"ן, רבי משה בר נחמן, כותב, בסוכות יש לנו חג ראשון, אחר כך יש את ימי חול המועד, ומגיע שמיני עצרת, חג בתחילה, חג בסוף. בפסח הוא אומר, החג הראשון מתחיל, ביום הראשון בליל הסדר, מתי הוא מסתיים? בחג השבועות. וכל השבע שבועות שבאמצע הם בגדר חול המועד. מבחינה מסוימת, כל הימים האלה הם חול המועד. התחלנו בפסח, סיימנו בשבועות, כמו שיש שמיני עצרת בחג הסוכות, גם על חג השבועות כתוב, עצרת תהיה לכם, זה נקרא גם כן חג עצרת, חג שהוא מסיים את הימים של ספירת העומר. לכן, ביום הראשון של פסח, היו מקריבים תבועה בבית המקדש, וגם בשבועות היו מקריבים תבועה. אבל בפסח היו מקריבים שעורים שזה מאכל בהמה, ובשבועות היו מקריבים חיטים שזה מאכל אדם. ולמה? כי בשבועות יצאנו ממצרים שחרור הגוף. גוף זה בהמי, זה כמו בהמה. אבל הנפש עדיין הייתה משועבדת. עם ישראל היה עם משקעים. עם ישראל היה עדיין כאוב ומצולק מכל הצלקות של הצרות של מצרים. לא היה עדיין שחרור מלא. לכן מביאים בבית המקדש קורבן שהוא מאכל בהמה. שעורים. אבל לאחר שבע השבועות, שבכל יום התנקנו, עלינו מדרגה, מגיעים לחג השבועות, זה כבר החירות הרוחנית של עם ישראל, אז היו מקריבים את החיטים עצמה. נתקדם עוד צעד ובזה נסיים. בזמן שהאדם נמצא במצוקה, מה הוא עושה באותם רגעים? נכון, השאיפה לעתיד, כמו שפרנקל מצייר שם, שכשנמצאים אפילו בצרות הכי קשות, יש חירות לאדם לחשוב על מה שהוא רוצה. אפשר לשעבד את גופו, את המחשבה אף אחד לא יכול לשעבד.
והמחשבה תמיד משוחררת, גם ברגעים הכי קשים. ואדם יכול לשחק במחשבה שלו איך שהוא רוצה. רק שיהיה יציב, רוב העולם מתייחס למחשבה כסוג של הפרשה טבעית של המוח. כמו שהפה מפריש, יש בלוטות של רוק, העיניים יש דמעות, באופן תמידי כדי לסוך את העין, כך כאילו שהמוח מפריש מחשבות. משהו טבעי כזה, וזה לא נכון. האדם יכול לשלוט במחשבות, יכול לנתב אותם, יכול לקבוע. הזכרנו כבר בעבר שהפסוק עבדו את השם בשמחה, המילה בשמחה היא אותן אותיות של המילה מחשבה. כי על ידי מחשבה האדם יכול להגיע לשמחה. השמחה לא תלויה במה יש לאדם או אין לו, אלא בצורת החשיבה שלו. כך גם בזמנים הקשים, כשמנסים לראות את הטוב שיוצא מהרע. גם אם לא רואים מיד, אבל יודעים שכל דאביד רחמנה לתו אביד, אם הקדוש ברוך הוא עשה לי את זה, אני צריך לעשות את שלי, אבל אם אחרי הכל יש לי את הצער הזה, כנראה שיש פה איזה טוב שאני לא רואה. כמובן נדרשת לזה דרגה גדולה של אמונה, של ביטחון, אבל ביד האדם להגיע למדרגה הזו, של הדעת שגם במה שנראה לי כעת לא טוב, ברור שיצא מזה טוב. כמה אנשים יכולים להעיד על כך? שבנערותם היו מאוד כאובים מהסבל שחוו בגיל ילדות, עם הורים שהציקו להם או מורים שהציקו להם, והרגישו שבורים ורצוצים. אבל כשיצאו לחיים, הם רואים שדווקא הקשיים שעברו באותה תקופת ילדות, זה מה שחישל אותם, עיצב אותם, ובנה אותם לתרום לאחרים בתחום שממנו הם סבלו. כי למי שיש ניסיון חיים, הוא יודע הכי טוב איך לעזור לאחרים שכעת עוברים את מה שהוא עבר, כי הוא מבין אותם. חז"ל אומרים שהאדם שבע לא מרגיש ברעבונו של הרעב. אדם עשיר שאף פעם לא חווה רעב, כמה שהוא יאמר כן צריכים לעזור לעניים, יש אנשים, הוא לא מבין על מה הוא מדבר בכלל, כי הוא לא חווה את זה. מספרים תלמיד חכם אחד הגיע לבית הכנסת בתקופה שלפני השואה. שם באירופה היה קור אימים, והיה חדר הכנסת אורחים, ששם היו העניים שבאים לעיר לאסוף צדקה, היו לנים שם בלילה, ועוברים מעיר לעיר. הרב מעיף מבט, נחרד. הוא רואה שהחלונות שבורים, אין עצים בהסקה, והם מתחת הסמיכות ממש רועדים. הוא הגיע להתפלל בנץ החמה, מוקדם בבוקר, כל התפילה לא היה מרוכז, לאחר התפילה הלך לביתו של הגביר הגדול באותה העיר, היה יהודי עשיר, טוב לב, בעל חסד, אמר אני חייב להתרים אותו לעניין הזה. כשהגיע אליו, הוא גר באיזה קוטג' מפואר, עם גינות מסביב, הרב עולה במדרגות השיש, שלגים, קור אימים. 7 בבוקר, נוקש בדלת, המשרתת פתחה את הדלת, איזה חמימות ככה התפרצה החוצה מהאח הבוער בפנים, מאוד נעים שם. היא רואה את הרב של העיר עומד בפתח, מיד רצה, קרא לבעל הבית, הרב הגיע, הוא נבהל 7 בבוקר, מה קרה? הוא לבוש חלוק בית כליל כזה, יורד במדרגות עם קוסטה ביד, מהקומה השנייה, עובר דרך הסלון, מגיע לפתח הבית, שלום כבוד הרב, בבקשה, תיכנס. הרב אמר לו, רציתי רק לשאול אותך, אבל לפני, מה שלום אחיך שסיפרתי לי שבוע שעבר שהוא לא מרגיש טוב? אמר לו, ברוך השם, השתפר. מה זכיתי שהרב יבוא? אני תכף אומר לך, אבל תגיד לי, בקשר לעסקים שלפני חודש התייעצת איתי, בסוף זה יסתדר? הוא אומר לו, כן, התחיל, אבל כבוד הרב, תיכנס ונדבר. הוא עם חלוק בית כליל, הרב עם מעיל פרווה, הוא עומד בחוץ, הוא עומד בדלת, הוא לא יכול לסבול את זה. אבל לא נעים לו, הוא אומר, הרב ייכנס, נדבר. הוא אומר לו, כבר, רק תספר לי מה בקשר, וכך הוא עובר אותו. בסוף אומר לו, כבוד הרב, עוד דקה אני מתעלף, תיכנס. אמר לו, קר לך, בסדר, ניכנס. נכנסו, התיישבו, מה זכיתי שהרב יגיע? אמר לו, אתה יודע, יש הכנסת אורחים שם, זכוכיות שבורות, הגויים, היו ילדים מנפצים את הזכוכיות, כל פעם מתקנים. הגבאי אומר שאין לו יותר כסף לתקן, ואין עצים להסיק. מה הרב מצפה ממני שאני אתן? אמר לו, עד סוף החורף, אני משער ב-$20,000 את העלויות של התיקונים, עד סוף החורף. אמר לו, אין בעיה, הוציא פנקס צ'קים, חתם, נתן. הרב ברך אותו את כל הברכות שבתורה. כשבא לצאת, בעל הבית עדיין רועד מקור. אומר לו, כבוד הרב, רק שאלה, למה הקפאת אותי בדלת? אני עד עכשיו רועד. אמר לו, אם לא היית מרגיש מה שהם מרגישים, היית נותן לי $200, ואומר, כבוד הרב, גם אחרים ייתנו. אבל כשהרגשת מה הם מרגישים, זה כבר אחרת לחלוטין.
כשאדם מרגיש את מה שהשני מרגיש, זה כבר עניין אחר לגמרי. נמצא בסיכומם של דברים, ככל שהאדם מחזק את עצמו בשאיפות לעתיד, יוצק משמעות בחיים, יודע שיש לו בשביל מה לחיות. ככל שהוא רואה גם את הטוב במה שנראה לכאורה רע, אדם כזה יכול להשתחרר מהמשקעים, עובר לסוג של בגרות, בגרות הרבה יותר גבוהה בחיים, משקיע באמת במה שצריך להשקיע, וממילא חי חיים טובים, שהשם מברך את כולם לפרנסה טובה, שלום בית אמיתי, חיים טובים ומאושרים, אמן ואמן. איך הייתה הרצאה? חבל הזמן. אוהבים את הרב, אוהבים את הדברות. תוצאה, אנחנו הרב זמיר, שכמו במעלה. יש המון המון מה ללמוד ממנו. מדהים. הרב מאמן חזק, כל שאלה הוא עונה, אין דברים כאלה. תמיד לומדים משהו מהרצאות של הרב זמיר כהן, וגם היום למדתי. כמה חוכמה, כמה. כל שבוע אני עוזבת את הכל ובאה, ממש מדהים. מקרב, נהנים. כיף לשמוע אותו, נעים. במילים פשוטות, בגובה העיניים, גם בשבילי, שאני עדיין לא בתשובה, בעזרת השם. נאמבר וואן. מדבר לעניין, מחבר בין תורה ובין אקטואליה. מעניין, מעמיק, משרה שלווה. אפילו שיש לי אירועים, חתונה, אירוע מסוים, אני מבטרת, אני מגיעה להרצאות שלו. זה יותר חשוב לי מכל דבר אחר. חשוב וכדאי לעוד הרבה אנשים לבוא ולשמוע אותו.